לתת את כל כולי מחר. תם ועדיין לא נשלם, המרוץ הראשון כבר מאחוריו ויש לו פודיום נפלא, אבל מיד בהמשך היום הזה מקצה הדירוג לקראת המרוץ שיהיה כאן מחר. שוב חוזרים לנתח את התוצאות, לא רק בצד של אלון, גם בצד של ביאנקה. המכונאים לא נחים לרגע. תנאי מזג האוויר משתנים מעט, השמיים שווים ומתקדרים כאן מעל מסלול הונגרורינג, וזהו מקצה מדידת הזמנים לקראת המרוץ השני שיהיה כאן מחר. ואת אלון מכירים טוב גם היריבים שלו, מכונית מספר 21 מרטין טלוסטי, כמו גם פודור בלש, אנחנו עוד נראה אותו במכונית מספר 15. השניים התחרו מול אלון במרוצים נוספים של מרוצי הפורמולה רנו כאן בהונגריה, במסלול הזה ובמסלול פנוניה רינג. השניים יודעים בדיוק מהו כוחו של הנהג הישראלי המצוין, ובינתיים שוב אלון מחפש כאן בחוכמה את ההקפה הפנויה. מקצה הזמנים עדיין לא הסתיים, ולאלון יש עוד סיכוי אחד להשיג כאן הקפה טובה יותר בתוך 20 דקות של מקצה זמנים. הוא מחפש את ההקפה הפנויה וגם מוצא אותה. שניות אחרונות של מקצה הזמנים, והנה יורד שם דגל השחמט. אלון דיי מצליח לקבוע כאן הקפה של דקה 49.2, שיפור של 3/10 השנייה מהזמן הטוב ביותר שהוא השיג אתמול, דקה 49.5. התוצאה הזאת שוב מביאה את אלון דיי לזנק מהשורה השנייה, אבל זאת בעצם השורה הראשונה בפורמולה רנו, ושוב הזינוק יהיה לצידה של ביאנקה שטיינר שמצליחה לקבוע זמן טוב יותר בזכות סט צמיגים חדש וטרי בשניות האחרונות. זמן לנפוש, זמן לנקות את הראש לקראת המרוץ שיהיה מחר. בקבוצת דונר אוטוספורט הכל נראה שם שלב ורגוע, אבל בקבוצה של הנהג הישראלי האחר חנוך ניסני כאב ראש גדול בגלל התקלות. תקלות משפרו לשבוע, די מדכא לנהוג בכלי שאתה רגיל לנהוג 8 שניות מהר יותר מהרגיל. אני מקווה שהיום ייפתרו הבעיות הטכניות ואני אוכל להתבטא כמו שאני אוהב. ואם יש דבר אחד שנהגים אוהבים להתבטא בו, זה כמובן על המסלול. ביטושים האחרונים בתוספות של טיפות שמן אחרונות של מרטין אינטר, גם אוטמר שצל עם החישובים האחרונים שלו בקבוצה. נותנים את השקט והשלווה לאלון דיי, חוזר עכשיו אל הקוקפיט, עומד לצאת עכשיו מרחבת הטיפולים, שוב אל המסלול לקראת המרוץ השני כאן בסוף השבוע. זאת היריבה הגדולה שלו, ביאנקה שטיינר. שוב היא תזנק שם לצידו על הצד הנקי יותר של המסלול. המכוניות עכשיו יוצאות אל הגריד. המרוץ הקודם הביא את אלון אל הפודיום, הפעם הוא ישאף להגיע מדרגה אחת גבוה יותר. שוב אלון דיי מזנק מצד ימין, המכונית של ביאנקה שטיינר שם משמאל, וחנוך ניסני, הנהג הישראלי השני, עושה את דרכו לפניו. אם במרוץ הקודם היה לאלון יתרון בכך שחנוך לא עמד על הגריד, זינק מרחבת הטיפולים בגלל התקלה במכונית שלו, הפעם המכונית של חנוך תהיה שם. הנה השלט אשר מונף לכיוונם של הנהגים, שניות אחרונות, כולם חייבים לפנות עכשיו את המסלול, הגריד ריק ונקי לגמרי. הם שוב יוצאים אל הקפת הרעבה שלהם, ושימו לב, חנוך ניסני שוב מסמן שם על תקלה במכונית שלו, ועוד אכזבה גדולה לנהג הישראלי. הצוות שלו אץ ונזעק לעזרתו, הוא מבקש שידחפו אותו. אם הם יצליחו להניע את המנוע, חנוך יצטרך לזנק פעם נוספת מסוף הטור. מכונית פורמולה ניסן מהירה ב8 שניות מהמכוניות האחרות של הפורמולה רנו, ואלון מקבל שוב את הזדמנות חייו. חנוך ניסני יזנק מזנב הטור, ושוב המסלול יהיה פנוי. ביאנקה שטיינר בלבן שם, לסלו אצניל יזנק ראשון, ושוב ביאנקה עושה את הדבר המתבקש ויוצאת שם, סוגרת את אלון דיי. ואם ראיתי נכון, הייתה שם פסילה של ביאנקה שטיינר בזינוק, השופטים לא מתייחסים אל העניין הזה. המכונית שלה זזה עוד הרבה לפני שהרמזור הוזנק, כדי סוגרת כאן את אלון. אלון בקו הרחב, ביאנקה בקו הנכון, מונעת ממנו כמובן לעקוב שם. לסלו אצניל כבר פותח פער של 20 מטר, ביאנקה שטיינר במקום השני, אלון דיי במקום השלישי.
כאמור, הנהגים האחרים, כמו גם מרטין טולוסטי, רודור פלש, הם מכוניות מספר 21 ומכונית מספר 15, מכירים את היכולת של אלון דיי, שיפרו את המכוניות שלהם מהמרוץ שהיה אתמול למרוץ הזה, והם ינסו ללחוץ קצת יותר את הנהג הישראלי המבטיח. אין שום שינוי במרוץ, גם ביום הזה, 14 הקפות על מסלול שאורכו 4,381 מטר, 13 פניות, ובינתיים בהקפות הראשונות, אלון דיי שומר על המקום השני שלו. עבודה מצוינת של אלון בתוך הקוקפיט של המכונית, ושוב הצהרות פוגעות שם במכונית מספר 22, ושוב זהו יעקב הורק אשר חוזר לרחבת הטיפולים. זה לא מעכב את אלון, זה לא מעכב אותו מאשר לדחוף חזק. שוב הוא מסמן את ביאנקה שטיינר בתור מטרה, ושימו לב מה קורה הפעם מתחיל מרדף, והנה מגיע חנוך ניסני שזינק שם מזנב הטור, מצליח לעקוף שם כל כך הרבה מכוניות, והוא מתקדם גם אל אלון. מכונית מספר 30, ביאנקה שטיינר, קיט אירודינמי, צמיגים חדשים, עושים מבחינתה את העבודה, ועכשיו קרב בין הישראלים. אלון דיי מגן על המקום שלו מפני חנוך ניסני, אבל היתרון הטכנולוגי שיש למכונית של חנוך מאפשרת לו להיכנס אל הסליפסטרים על תוך הישורת, לצאת ולעבור שם את אלון. הנה הקפה הזאת מושלמת, ביאנקה שטיינר היא המטרה הבאה. רעשים מוזרים מהמנוע, והנה חנוך ניסני עם תקלה נוספת במנוע, והוא מסמן שם לאלון דיי לעבור אותו, ועוד דרמה לנהג הישראלי. המכונית שלו, המנוע בוגד בו פעם נוספת והוא נעצר על המסלול. חנוך ניסני שולף משם כבר את ההגה עוד לפני שהמכונית נעצרת, והוא ינסה להימלט. ייתכן שיש שם אש שמתחילה לבעור במנוע. הנה הוא כאן קורא לצוותי החילוץ. הסייפטי קאר, מכונית הבטיחות מוזנקת אל המסלול. אבא אבי דיי די מודאג. הסייפטי קאר יוצאת החוצה ואין שום דאגה. אלון דיי יקבל הזדמנות נוספת לסגור את הפער על ביאנקה שטיינר כאשר המרוץ הזה יוזנק מחדש. אנחנו רואים כאן בהילוך חוזר את התקלה במכונית של חנוך ניסני. הוא מאפשר שם לאלון דיי לחלוף על פניו במחווה ספורטיבית מצוינת. יורד על החלק הצדדי במסלול,